אחים יקרים שלי, כשאדם צריך פרנסה, למי הוא קורא? כשאדם צריך רפואה, למי הוא קורא? כשאדם רוצה זיווג, למי הוא מתפלל? לאבא שבשמיים. אבא שלנו, שאנחנו כל כך אוהבים אותו. ודווקא כאן בארץ הקודש, מבזים את הקדוש ברוך הוא, את האבא שלנו. איך כתוב בגמרא? מי כמוך באילים השם, אל תאמר מי כמוך באילים השם, אלא מי כמוך באילמים השם. בורא עולם לא ידבר, בורא עולם שותק. מבזים את הקדוש ברוך הוא והוא שותק. אנחנו צריכים לצעוק. אנחנו צריכים למחות. לא מכות, לא סכינים, לא עולות אנחנו. זה לא הכיוון. דרכי הדרכי נועם, כל נתיבותי השלום, אבל בורא עולם אומר, אני רוצה לראות אתכם. כואב לכם? הרי אנחנו אשמים, חבר'ה, מי אשם? מי אשם שיש את הדברים האלה? רק אנחנו. על מי אנחנו מפילים? אבל אנחנו צריכים לעמוד ביום שני כולנו, ולומר בורא עולם, אנחנו מוחים בתור יהודים. אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אנחנו פה בארץ הזאת, יש מי שמנהל את הכל למעלה, אנחנו יכולים לבוא למחות. אני לא יודע איך... לדבר על זה, זה לא נתפס. לדבר על זה, שצריך לבוא, לדבר על זה, לבוא להפגנה. על מה הפגנה? על זה שצוחקים על משה רבנו. על זה שצוחקים על דוד המלך. על זה שצוחקים על אסתר המלכה. איזה שמות קוראים להם. תשמע, אני ראיתי את הסרטונים. אתם ראיתם את הסרטונים? אני לא האמנתי. זה יכול להיות דבר... תגיד לי, מה קורה דבר כזה? בחוץ לארץ, חול. היו עושים דבר כזה בגרמניה. מה היה קורה? גרמנים לא יעשו דבר כזה. טורקים לא יעשו דבר כזה. למה? מיד אנטישמים, אנטישמים. ופה בארץ הקודש צוחקים על בית המקדש, צוחקים על דוד המלך, צוחקים על מרדכי היהודי. שכואב לנו קוראים, בורא עולם, תעזור לי, תעזור לי. עכשיו בורא עולם צועק לך, אתה עכשיו תעשה בשבילי. מה אני צריך לעשות, אבא? יום שני לבוא. זהו, לא צריך, לא, אנחנו לא רבים מכות. אנחנו רק באים לעמוד שם ולצוק בורא עולם, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מי להשם אליי? זה מה שצעק משה רבנו כשעשו חטא העגל. רבים בחטא העגל, לא חטאו בעגל. הם לא עשו את העגל, אומר הזוהר. ערב רב עשו את העגל. אז למה יהודים מתו? כי היהודים עמדו בצד. הם לא אמרו להם, מה אתם עושים עגל? יש בורא עולם. הם רק היו בצד, לא עשו כלום. כשיש בעיות עם קוטג', כולם יוצאים למחות. יש טילים בסדרות, אנחנו יוצאים למחות. אנחנו יוצאים למחות, כואב לנו. יורים טילים על ילדים, יורים טילים על הבתים, אני גר בדרום. אבל כשיורים טילים על הקדוש ברוך הוא, על משה רבנו, על דוד המלך, חבר'ה, הסבים שלנו, הסבתות שלנו, מתו בשביל סידור בשואה, באינקוויזיציות. מתו בשביל סידור. נתנו להם חזיר, אם לא אתה מת, הוא היה מוכן למות, לא לצאת מהשואה. הוא היה מוכן למות. ופה צוחקים על אותם אנשים, על הסבים שלנו, הסבתות שלנו. יום שני בירושלים, חבר'ה, כולנו באים לשם. בלי יוצא מן הכלל, אתה ברור שאתה בא. גם אתה ברור שאתה בא, וגם אתה ברור שאתה בא. את מי אתה מביא איתך? אתה לא בא לבד, אתה בא עם אוטו מלא. זה לא קשור, רבותיי, לכיפה שיש לך על הראש. החליפה הזאת, אתה יכול לקחת אותה, לשים אותה בגניזה. זה לא קשור אלינו בכלל. אתם יודעים למה זה קשור? קוראים לך יהודי? אתה צריך יום שני להתייצב שם. אתה לוקח חופש מהכל, למען מי שנותן לך את הכל.